שלום לכל הצופים שלנו, היום נדבר על השמנה ותפקוד קוגניטיבי מיד לאחר הפתיח. כידוע להשמנה ישנן תופעות לוואי רבות, החל ממחלות לב, סוכרת ועד למקרים של סרטן מסוימים. מסתבר שישנו קשר במשקל גוף עודף, להשמנה כלומר, ותפקוד קוגניטיבי. ישנם מחקרים שהראו כי הסבירות לתפקוד קוגניטיבי לקוי הייתה גבוהה פי שניים בקרב ילדים בעלי סיכון להשמנה ופי שלושה בקרב אלה שמוגדרים כשמנים, וזאת כל זאת לאחר התיקונים למצב הסוציו-אקונומי וכולי.